כחלק מההיערכות להזדקנות האוכלוסייה בעיר, הצטרפה עיריית חולון לתוכנית מוני 100 להזדקנות מיטבית בעידן 100 שנות חיים. האוכלוסייה המבוגרת בחולון משתנה וגדלה באופן רציף. מטרת המוני 100 ללמוד את האתגרים החדשים של אוכלוסייה זו ולגבש פתרונות יישומיים תוך שיתופי פעולה בין המחלקות השונות בעירייה. בשביל לקבל תמונת מצב של חוויית התושבים הוותיקים בעיר, הפצנו סקר שבוחן 3 מדדים להשתלבות במרחב הציבורי: מוביליות, הליכתיות והשתתפות. הסקר מראה למשל שחלק גדול מהנשאלים אינו יוצא מהבית מדי יום. כדי להבין מהם החסמים להשתלבות גבוהה יותר, ניתחנו את המרחב הציבורי לפי 4 סוגי נגישויות. הסקרים מראים שחלק גדול מהנשאלים תופס את המרחב הציבורי כלא נגיש פיזית. ועדת ההיגוי בחרה בכיכר סירן שבשכונת נאות רחל כפיילוט לשיפור הנגישות הפיזית בראייה הוליסטית, ממצב המדרכות וכמות הספסלים ועד לאופי העסקים הפועלים בכיכר, שיתופי פעולה פוטנציאליים עם מוסדות סמוכים ועוד. החזון שלנו הוא הפיכת הכיכר למרחב שמושך אוכלוסייה מבוגרת מכל רחבי השכונה ושיהווה מודל ליישום בשכונות נוספות. הסקרים מראים שמרבית הנשאלים חשים בדידות וניכור בסביבת המגורים. נגישות חברתית מזמנת לתושב הוותיק מעטפת של מפגשים חברתיים שמחזקים את תחושת הביטחון והשייכות לשכונה. תוכנית מה הספורט שלך נועדה לקדם אורח חיים בריא וספורטיבי, אבל לא רק. המשתתפים גם יוצרים קשרים חדשים ומבלים יותר במרחב הציבורי. החזון שלנו הוא הרחבת קבוצות המתאמנים והעשרת ההיצע החברתי לאוכלוסייה הוותיקה, לא רק דרך ספורט. ערוצי המידע בעידן הדיגיטלי משאירים תושבים ותיקים רבים מאחור. ועדת ההיגוי מבקשת לפתח שיטות פרסום מותאמות אוכלוסייה שינגישו מידע לכל תושב בכל גיל. מרכז אפ 60 פלוס מציע לתושבים בגיל פרישה ליווי והכוונה לניהול חיים מיטביים. החזון שלנו הוא הרחבה ופיתוח של המרכז דרך סדנאות, הרצאות, פגישות ייעוץ ושיתוף התושבים ובמענה אישי לכל תושב בגיל פרישה. עם השלמת התוכנית האסטרטגית של מוני 100 בחולון, אנו נרגשים לעבור לשלב היישום. צוותי הפעולה יורכבו מבעלי תפקידים מהמחלקות השונות ויבנו תוכניות יישומיות ברות קיימה ל4 המוקדים שנבחרו בשלב זה. יחד נצעיד את חולון להיות עיר אטרקטיבית לכל גיל, תוך הבטחת איכות חיים מיטבית לכל אזרח ותיק. חולון, עיר הילדים עד 120.